ההחלטה שלנו היא זה שרודי ממשיכה הלאה. רודי מנצח. מוקדם מבחינתך? אני חושבת שהמנטורים שלי יודעים מה הם עושים. ואני דרך לא נגמרת כאן, היא רק התחילה. אני בת 18, ואני הגעתי לשלב כזה, אני ניצחתי. אני עברתי את הבליינד, עברתי את הדוקרב, עברתי את ההופעה הראשונה. אני בהיי, מטורף של כיף, כי אני ניצחתי. והדמעות האלה זה, כמובן זה כאב, כי אני כאילו מפסיקים את התהליך הזה, אבל הוא לא נגמר. והדמעות האלה זה גם של אושר, כי כל מי שאיתם בנבחרת, הם מדהימים, וכל כך מגיע להם. את מצטערת על הביצוע, אולי על הבחירה של השיר, היית עושה משהו שונה? לא. לא, הלכתי עם האמת שלי. אני אוהבת רוק, ואני... ואולי אפילו אני אגיד ש... לא, לא יודעת איך לתאר, פשוט אני הלכתי עם האמת שלי, והלכתי עם הכיוון שלי. Okay. והמנטורים שלי הוציאו אותי בצורה הכי טובה שיש. הם המנטורים הכי טובים שיש. לא כועסת עליי. אתה צוחק עליי? שאלה. איזה כעס, אני כל כך אוהבת אותם. זה... אנשים מדהימים שיש לי, היה לי את הזכות הזאת להיות איתם וללמוד מהם. אני עדיין לומדת ואני אלמד. אני שאת צריכה לעשות שיפטינג ולעבור לעבוד עם אבי. לא נראה לי. לא. זה לא יקרה.